סיפרתי לכם פעם סיפור, אני חייב לחזור עליו. מביל על הרעיון, תשמעו מה שזה, תשמעו מה שזה יהודי, מביל, מביל. רבותיי, הייתה הלוויה. אתם יודעים מה זה מת מצווה? מת מצווה זה מי שאין לו קוברים, אין לו משפחה, אין לו כלום, אין לו אף אחד בעולם, זה מת מצווה. רבותיי, הכריזו בחוצות העיר לכל החרדים, מת מצווה. כולם סגרו את החנויות, סגרו הכל, הכל קרוביו, גמרא אומרת הכל קרוביו. אין דבר כזה הוא לא קרוב שלי, כולם קרובים שלו, כולם חייבים להגיע. סוגרים את החנויות, סוגרים את הכל, רבותיי, אדם פשוט, פתאום אתה רואה, 100,000 בהלוויה. טורף! רבותיי, הלוויה של מי? גוי, יהודי, רוסי, איגור. מת מצווה, איגור. כולם צריכים לעשות אנגר, לבוא לאיגור. יאללה. רבותיי, איגור מת. עושים הלוויה, מגיעים לקבר, צריך לקבור אותו. מי יגיד הספד? מה יספידו אותו? איגור, איגור. מה יגידו? וואלה, היית בחור טוב, שתית וודקה, שיחקת זה. מה יגידו? רבותיי, אשתו של איגור אומרת, רבנים, אין מישהו יגיד הספד בשביל איגור? אמרו לה, לא, מה יגידו? אמרה לה, אם אין מישהו, היא אמרה ככה, אם אין מישהו יגיד, אני אגיד. מה הם יגידו לה? אישה לא מדברת? מצב הדין. טוב, רבותיי, זה היה הספד הכי גדול שהיה כמעט אי פעם בעולם. אנשים כולם בחו. תשמעו מה שהיא אמרה. איגור, איגור. כך היא אמרה. אתם חושבים, איגור איש פשוט. איגור איש צדיק. איגור איש צדיק. איגור איש ירא שמיים. איגור איש אוהב השם. איגור איש שהקדוש ברוך הוא עכשיו בא לקבל אותו. אבל אמרו, טוב, כנראה, סכנה, מרוב צערה, נדפק לה משהו בקופסה. מה השם יעשה עם איגור? אולי ישים אותו במחסן, שישים, סדר את הדברים. מה יעשה עם איגור? מה יעשה עם איגור? אתה תהיה מחסני, אלך שם, סדר את זה? תתתה? מה אפשר לעשות עם איגור? לתתות, סדר את המחסני, איגור. לאגור, איגור, תאגור. מה יעשה עם איגור? מה אפשר לעשות עם איגור, תגיד לי. רבותיי, תשמעו מה שהיא אומרת. אבל כולם יכולים לצחוק עד שהם שומעים בום, ופתאום הם קולטים שאיגור עבר את כל החרדים שעומדים פה, את כולם, כולל האנשים עם הזקנים, תשמעו מה זה בן אדם. אמרה לו, איגור, איגור, והיא בוכה, אתם יודעים למה אלה, למה איגור מת מצווה? אתם יודעים למה איגור מת מצווה ואין לו בנים שיגידו קדיש? אתם יודעים למה אין לו בנות וחתנים? כי איגור בחיים לא נגע בי. כי הייתי איתו ברוסיה ולא היה מקווה ובחיים הוא לא נגע בי. אתם שמעתם, בן אדם מתחתן ואף פעם לא נגע בה. כי לא היה שם מקווה. אומר, וכבר שהגענו לארץ, היא אומרת, כבר היינו סקנים. בגלל זה אין לאיגור ילדים, אבל אתם לא יודעים כמה ילדים יש לו בשמיים. זה איגור. אתם שומעים מה זה כוח של בן אדם?